הבדל. יש הבדל, אני רואה יש הבדל, נכון? אני אומר לך, אתה צריך שיהיה לך אמונה נגד השכל, אמונה מעל השכל. השכל שלך אומר לך שיש הבדל. אני אומר לך שאין הבדל. עכשיו, תלוי מאיפה אתה מסתכל על זה. אם אתה אומר שהשכל שלך הוא צודק, אז אתה צריך להאמין לי. אתה מבין? וזה אמונה אמיתית, כי זה 100%. זה יותר חזק משפט. זה יותר חזק מה... אם אתה בטוח... אתה בטוח בזה. שנייה, שנייה. אם אתה בטוח שהשכל שלך, שאומר לך, זה האמת. אוקיי. טוב, נכון, אתה צודק, זה השכל, אבל בוא בבקשה תאמין לי למשהו שהוא מעל השכל, למשהו שהוא נגד השכל. אוקיי. אבל אני אומר לך משהו נוסף. שאם אתה תתאמץ מספיק להבין את השכל, אז היא תפך אצלך. אתה תבין שזה אחד בשכל. רבי נחמן אמר, צריך להאמין, אבל לפני כן בטקסט הוא כתב, אין חכם שיתרץ את הקושיות. הוא אמר, אין שם חכם שיתרץ. ובאמת זה בכלל לא שאלות. זאת אומרת, לא שזה, אבל אם אין שם חכם, או אם זה, איך אתה יודע שזה לא שאלות? איך הגעת למסקנה שזה לא שאלות? ולמה שאני אאמין? תשובה, בשכל הפשוט זה נראה לך לא הגיוני, אומרים לך תאמין, זה כמו שאומרים למשוגע, תאמין שלא עודפים אחריך פילים, תאמין. ומה, איזה שכל גדול, איך אני איזה? אמרו, לא, תאמין שלא עודפים אחריך פילים. תבין? עכשיו, בשביל המשוגע, הוא חושב שהוא צריך להאמין שלא עודפים אחריך פילים. אבל בשביל החכם, הוא אומר, לא, באמת לא עודפים אחריך פילים, אתה מאמין שעודפים אחריך. אז במקום להגיד לך, תקשיב, תשתמש בשכל שלך, תבין שלא רודפים אחריך, אתה אומר, אם אני אגיד לו להשתמש בשכל שלו, הוא אומר, החכם אומר, אם אני אגיד למשוגע להשתמש בשכל שלו ולהבין שלא רודפים אחריו פילים, הוא אגיד, מה אתה רוצה מן? אני משתמש בשכל שלי ורודפים אחריי. אתה אומר לו, נכון, אתה אומר לו, נכון, השכל שלך זה, אבל בוא תאמין לי שלא רודפים אחריך. אבל האמונה הזאת היא מעל השכל של, של הנמוך. כי אם הוא ישתמש בשכל שלו, אז הוא יראה, באמת, אז עכשיו הבנתי למה הוא קרא לזה, כי זה לא באמת אמונה. רבי נחמן אמר, תאמין שיש ואין זה אחד. כי אתה לא יכול להאמין, אמרו לך תאמין. אבל אם יהיה לך שכל יותר גדול, אתה לא תצטרך להאמין. לכן רבי נחמן אמר, ויהיה ידיו אמונה, עד בו השמש. בהתחלה אתה מאמין, אבל כשאתה מקבל שכל, תאמין שזה ככה. אז אתה מאמין. קודם למד. לא שמתי לב, לא ראיתי את זה. גם אני לא שמתי לב, שאני קראתי בפעם הראשונה את הליקוטי מוהר"ן. הוא רושם בדיוק את זה שאין שם שאלה. בפעם הראשונה שקראתי את הליקוטי מוהר"ן, גם אני לא הבנתי, אמרתי רבי נחמן היה כל כך חכם, למה הוא בחר להאמין בדבר לא הגיוני? לא הבנתי, כאילו, מה העניין? מה הוא אומר, אני אאמין בזה למרות שזה לא הגיוני. מה, כאילו, למה? בסוף הבנתי שזה שזה נראה לך לא הגיוני, זה כי אתה הטיפש. זה הכי הגיוני. הוא אמר לך, תאמין, כי הוא לא, אם הוא אמר לך, בוא נסביר לך, אתה אומר, עזוב, אבל לא מבין מה הוא מדבר. או זה לקח לו יותר מדי זמן להסביר, אבל לא היו מבינים, אמר, טוב, טוב, תאמין. אבל באמת זה לא אמונה, זה אמת. אמונה כשיש בה אמת, אם אתה מאמין וזה לא אמת, מבין? אז למה לא לתת את הכלים לבן אדם להגיע לך? ולכן, למה אני בעד רבי נחמן, שהוא אמר אמונה ואני נגד אמונה? כי זה אותו דבר בעיקרון, כלומר, תאמין עד הסוף. הוא אמר, תאמין שיש בין זה אחד, ואני אומר, תבין שיש בין זה אחד, זה לא משנה. אתה רוצה לגלגל לזה. גם מדבר על אמונה מעל השכל, זה לא אמונה פשוטה, זה אמונה שהיא שכל אחד גדול. רבי נחמן, יש לו תורה שנקרא אמצעות הדה אלמה, והוא שאומר שאם תעשה ככה וככה, ותעלה מלכות, כתר, חוכמה, זה, תעלה את הכל, אז מעל הכתר תגיע לאמונה האמיתית. זאת אומרת, זה רק שתבין מה זה אלוהים, רק אז תהיה לך אמונה. וגם רבי נחמן אומר שיש אמונה מעל אמונה, אבל הכוונה היא, האמונה של רבי נחמן, הכוונה, הבנה שדבר מפוחו זה אחד. אתה יכול לקרוא לזה שכל גדול, אתה יכול לקרוא לזה אמונה. אתה יכול להגיד, תראה, זה כל כך טיפשי, אני צריך להאמין בזה. יכול להיות. כן, אבל אני, מיושב לי, אני מעדיף לעשות קיצור דרך ולהאמין, למשל, אני מאמין באהבה. אני מאמין באהבה. עכשיו, זה לא שהלכתי וחקרתי מה זה אהבה אחד לאחד. לפני זה, מה זה אומר מאמין באהבה? מה שאני אומר, זה כמו שאישה, מה זה אומר מאמין באהבה? מה זה מאמין באהבה? מה זה שונה ממאמין בשנאה? מה זה אומר מאמין באהבה? אתה מאמין, מה זאת אומרת מאמין באהבה? מאמין באהבה זה, ברגע שאתה מאמין באהבה, זה יוצר אצלך התנהגות מסוימת. אבל מה אתה מאמין? לא הבנתי. אני מאמין באהבה. שמה זה אומר? מה זה אומר אהבה? לא, מה זה אומר להאמין באהבה? מה זה אומר להאמין? זה דרך חיים? אתה מתכוון לומר שאתה מאמין? אתה מתכוון לומר שאתה מאמין? אני יוצר אצלי דרך חיים. אתה מתכוון לומר שאתה מאמין שאהבה פותרת בעיות? לא,
מה זה נקרא מאמין באהבה? שתוליך אותי בדרך הנכון. בסדר גמור. אוקיי, אז מה השאלה? אתה מאמין, אז בוא נתחיל מההתחלה. אתה מאמין? באהבה. שכל בעיה אפשר לפתור אותה עם אהבה. כן. בסדר, אוקיי. אבל, בסדר, אבל רק אם תהיה, אבל רק אם תעשה את זה עד הסוף. כי אם אתה תאמין באהבה, אם אתה תלך עם האהבה, אבל לא עד הסוף, אז תמיד יהיה משהו שלא נכנס פנימה. אתה צריך לאהוב כל כך הרבה את המציאות, עד שתאהב את השנאה אפילו. גם אני מאמין באהבה, אבל אתה צריך להאמין באהבה שהיא כל כך גדולה, עד שהיא אוהבת באהבה אינסופית את השנאה הכי גדולה בעולם. זאת אומרת, קח את השנאה הכי גדולה בעולם, מה? אני קורא לזה ניסיונו. כך, מה ההפך של אהבה? שנאה, נכון? אהבה, שנאה, נכון? אני גם מאמין באהבה, רק אני חושב שאתה צריך להיות באהבה כל כך גדולה, אינסופית ושלמה, גם כלפי השנאה הכי גדולה בעולם. שהכי רע בעולם יראה לך הכי טוב. אבל נגיד את זה הפוך. אני מאמין בשנאה. אני חושב שאתה צריך לשנוא הכי הרבה בעולם, בשנאה אינסופית, את האהבה הכי גדולה. למה? רגע, למה? בוא נסביר את השכל שבדבר. למה? למה? למה בן אדם סובל? כי הוא אומר, את זה אני אוהב, ואת זה אני לא אוהב. אבל אם תצליח לשנוא בשלמות את כל הדברים בעולם, שאפילו האהבה הכי גדולה בעולם, אתה תשנא אותה, אז אתה כבר לא יכול להרגיש רק, אתה לא אומר את זה אני אוהב, את זה אני לא אוהב. אתה באחד. אין לך חיסרון. לפני האהבה והשנאה יש משהו אחר. כן. כשאתה שונא משהו בשלמות, אתה לא יודע שהוא קיים. וכשאתה אוהב משהו בשלמות, אתה גם לא יודע שהוא קיים. בעיקרון. כן, אבל אם אתה מאפשר לעצמך לשנוא משהו בשלמות, אתה נהפך שונא. אבל לא בשלמות. אם זה בשלמות, זה כבר אהבה. אילו... זה כמו אהבה בשלמות. אבל זה לא משנה. אילו ידעתי, הייתי. נכון. אבל נכון, בוא נדבר על זה. אני לא רוצה... לשנוא משהו בשלמות, פירושו להיות אלוהים. למה? כי בשלמות השנאה, אין הבדל בינה לבין אהבה. השלמות של השנאה מכילה בתוכה את האהבה ואת השנאה כאחד. בכל דבר אחר. בכל דבר אחר, כן. הרעיון הוא שבראשון אין הבדל בין שנאה לאהבה. זה לא משנה לך פה. לגבי עניין האמונה, שאלות? מה ההבדל בין אמונה לידיעה? מה ההבדל בין אמונה לידיעה? מה אתה חושב? אני אומר משהו שבעצם אני חווה אותו בידיעה. תשובה, בעיקרון... הוא גם אני מאמין בזה. בעיקרון אמונה. פירושו דבר שיכול להיות שהוא לא נכון, וידיעה מוחלטת פירושו דבר שלא יכול להיות שהוא לא יהיה נכון. עכשיו, מה לא יכול לא להיות נכון? דבר שאין לו הפך. כל זמן שאתה יודע משהו מסוים, אז אולי הוא לא נכון. בסדר. עכשיו, יש מוצר שמצד אחד אני חווה... כל זמן שאתה יודע משהו, אולי יש לו הפך. גם כל, מה הייתה בין אמונה? וזו אמונה, ונכון, וזה כמו אמונה. זה כמו דבר. נכון, לכן בעיניי, מה שבן אדם אומר, אני יודע, הוא רק מאמין. אוקיי, זה בשאלה. ידיעה מוחלטת, הכוונה היא, או בנתיד אמונה מוחלטת, לא אכפת לי איך תקרא לזה, אבל במוחלט, כשאתה לא יודע שום דבר לצורך העניין, אז אתה יודע באופן מוחלט. אוקיי. כי אין לך הפוך. אז אין דבר כזה, גם האמונה עצמה היא לא מוחלטת. עד שהיא לא מוחלטת. בראשון אין לך שום הגדרה, כל דבר בהיפוכו, ושום דבר לא נתפס, אתה לא יכול להפוך אותו. אבל גם אמונה, כשאתה אומר על משהו שהוא מאמין, הוא גם לא מאמין. יש בו ידידים שהוא גם לא מאמין. זאת אומרת, כאילו... בראשון אין הבדל בין אמונה לידיעה למשהו. לא בראשון, אני לא מדבר על זה, אני מדבר על ה... באחר כך, אז תמיד יש לך את כל הצדדים. אבל כשאתה בא ואומר למישהו שהוא מאמין, זה לא נכון. כשמישהו אומר אני מאמין תורשו, אני חושב שזה נכון ולא בטוח. בסדר, אבל זה גם מעבד מסיים, זה גם ידיעה. יש מלא אנשים שאומרים, אני מאמין שזה ככה. למה אתה מאמין שזה ככה? מוביל לך סיבות. אז אתה לא מאמין שזה ככה, אתה חושב שזה ככה, יש לך אפילו סיבות. לא, אני לא... עזוב, עזוב את המאמין שאומר מאמין. אני לא אומר, זה יקש. זה מצד אחד, זה אמונה. זה תמיד אמונה. אבל מצד שני זה גם ידיעה. זה ידיעה. אבל ידיעה נכון, אבל ידיעה מצומצמת. ידיעה מצומצמת. מבחינתו היא לא מצומצמת. אבל מבחינתי אין הבדל בין ידיעה מצומצמת לאמונה. כן. מבחינתי גם... אה, אוקיי. אז אני רוצה לה... לא, המשמעות של האמונה היא גם כמתשתש. אין הבדל. שאני אומר, ידיעה, ידיעה שאין בשלמות שאין שלמות אחריה, הכוונה שאתה יודע דבר שאין לו הפך.
שאתה כאילו יודע, מה זאת אומרת, אילו ידעתי ואיטיב, שאתה כל כך מתחבר לדבר, ואין לו שום ההפך. כן. ואם כך, אני רוצה לשאול, כל בן אדם יש לו ידיעה סלש אמונה כלשהי, כפי הבנתו. מבחינתו זה השלם, כי הוא לא יודע אחר. הוא אומר, אני מאמין, הוא באמת מתכוון לזה. נניח, לא? עכשיו, אתה מכנה, אתה באופן ספציפי, מכנה כמה פעמים את אלו שהם ברמת ידיעה ו/או אמונה חלקיים כאו טיפשים או שטותיים. וזה לא בהכרח רע. אני גם הרבה פעמים אמרתי שבזכות הטיפשות שלי אני מדבר איתך, כי אני מאמין שאני צריך לדבר איתך. לא בהכרח רע, אבל תדע שזה טיפשות. המלך, החכם אמר למלך, אנחנו נאכל מהתבואה המשוגעת, אבל יהיה לנו סימן שתדע שאנחנו משוגעים. בזכות זה שאני תראי, אם הייתי בידיעה מוחלטת, לא הייתי יודע לדבר איתך. אני מאמין שצליל מסוים אומר ככה וצליל מסוים, ואני מאמין. אז בזכות הטיפשות שלי אני יכול לדבר איתך, גם את זה אמרתי הרבה פעמים. אבל תדע שזה טיפשות. אבל אז אתה בעצם מבין שאתה מאמין? מה? זה חוויה בסוף. מה זה?